טוב, אחר הצהריים טובים, אנחנו ממשיכים. הדובר הבא שלנו, אילן גרייצר, מייסד ומנכ"ל PlayYourAI. בבקשה. תודה. אל תמחאו כפיים, עוד לא אמרתי שום דבר. הכותרת, זה היה בשביל להחזיר את כולם מהבורקסים, זה קצת קליק בייט, שזה מתאים לאגב לאירוע, אבל אני כן הולך לדבר על זה. יש קליקר מוסף? לא, אני יכול להעביר באיזה ידנית. אז רק שנבין, רק להסביר למה להקשיב לי לפעמים, אז אני פה במרכז הסייבר, אני מחלק את התקיפה של מרכז הסייבר של איציק, זה אני ואני בעצם, ועוד כמה אנשים, ואנחנו יוצאים פה כבר שנים, מדברים וכולי. כרגע יש לי גם סטארט-אפ של AI, שאנחנו מאמנים מודל AI מיוחד שלנו. למטרות, אנחנו עושים משחקי מחשב באמצעות AI, זה לא קשור לשום דבר שפה. ואני תמיד אומר גם ברקע שלי שהייתי קצין מודיעין, אבל עכשיו אני נורא מתבייש בזה, אז הייתי נחלאווי 10 שנים. אבל כמו שאתם מבינים, אני לרוב נותן את הרדטים, למה זה? ואני רוצה להגיד, עבדו פה, יש פה מלא אנשים שעובדים על דברים נורא חשובים, ועובדים מאוד קשה, באמת, במלחמה והכל, ואני חושב שזה לא יעבוד. ואני אגיד למה, אבל בואו שנבין, זה לא בעתיד. אנחנו כבר חיים בתוך העולם הזה, זה אפילו לא פייק ניוז, אנחנו בפוסט טרוף, או פוסט ריאליטי כבר טיימינג. יודעת, יש באמת, הדנים האלה פסיכופטים לחלוטין. אשכרה נכנסתי וניסיתי להצביע בבחירות שלהם עם ה-AI ולעבוד עליו. זה, הכי אהבתי את זה, כי זה קליק פארם בווייטנאם, שבעצם הבן אדם לוחץ לפי מה שה-AI אומר לו לעשות. זה לא שה-AI מפעיל. אשכרה בן אדם צריך לשבת שם וללחוץ, ודברים כאלה, זה סתם, זה משחק מחשב, אבל זה מאוד מצחן בעיניי. סורי, אני אעמוד פה. אז אני רוצה להגיד שזה כבר, זה כבר מאחורינו. לא צריך לדבר על מה יהיה ומה זה, אנחנו כבר חיים, ממש חיים ופועלים בתוך מרחב התודעה הזה. ואני פוגש מלא צוותים בשנה האחרונה, בייחוד מאז תחילת המלחמה, שהם, כל מה שהם רוצים לעשות זה לשפר את העולם, שזה טוב, עבורי המצב היום רע, ויש בוטים וכולם נגדנו והכל, ואם תיתנו לנו תקציב, ונפתח טכנולוגיות, וכולם אומרים, AI, אף אחד לא יודע מה זה אומר, לא משנה, ונעשה כל מיני תהליכים, ותביאו לנו מלא מלא אנשים, תנו לנו קצת זמן, וכל העולם יהיה יופי של פרחים, וזה וזה וזה. Obviously, that's not gonna work. ויש לי שתי סיבות, אחת משתי סיבות מהרבה. אחד, במרחב התודעה של הסושל, אנחנו לא פונים לאנשים. התווך הוא לא הרשת החברתית, אנחנו צריכים לעבור את האלגוריתם. האלגוריתם קובע מה קורה ולא האנשים ולא השיתופים. ושתיים, אנחנו מנסים לשנות אנשים, לשנות דעה של אנשים, ואני טוען שזה בלתי אפשרי. אז בואו נדבר רגע על סושיאל מדיה. אז היום אומרים, אוקיי, זה באמת, פגשתי עשרות צוותים שרוצים לעשות את זה. פעם היו מסתכלים בחדשות, עכשיו זה כבר ישן, כל האנשים מסתכלים בטיק טוק ופייסבוק ווואטאבר, אז באים אליי אנשים ואומרים, בוא נעשה צ'אנל של ישראל, הסברה, נעשה סרטוני טיק טוק ונציג אותם, וכולם יהיו בעדנו, ואז אנחנו מתפלאים שאף אחד לא בעדנו, וכולם לא מבינים כלום, וזה לא משנה כמה אימפרשן יש לסרטים שלנו. והסיבה, שאנחנו פועלים במרחב שאנחנו לא מבינים. אגב, כמו שהעירו לי, הג'וז זה הרבה, אמור להיות הרבה יותר קטן, אבל לא רואים את זה בפונט 8. אבל כל האנשים שלנו אומרים, אוקיי, יש לנו כסף למשפיענים, ניקח משפיען, הוא יעלה טיק טוק מובי ויסביר למה לא הפגזנו בעזה, ושנייה אחרי זה, כל העולם יבין ויהיה נורא נחמד. אנחנו פועלים פה. אנחנו לוקחים מישהו, אף אלגוריתם לא נותן לנו לעבור בכלל למרחב הזה. זה לא קשור לאנשים רואים ולא מסכימים. אנחנו בכלל לא מצליחים לעבור את האלגוריתם, הוא לא ממליץ, הוא לא מראה. וזה המצב האמיתי, כן? בכל רגע נתון יש הרבה יותר פעילות פה, וגם פה לצערי.
אני חלק מהקבוצה הזאת, אגב. מאשר מה שקורה בכל... עכשיו, הסיבה שאנחנו לא רואים את זה, כי אלגוריתם מראה לנו רק את הדברים שהוא חושב שאנחנו רוצים. אז אתם לא תראו פלט ארת, ואני לא אראה דברים של עזה. האמת שאני כן, אבל בדמות אחרת. והסיבה היא, האלגוריתם לא אכפת לו בכלל. לאף אחד לא אכפת מאיתנו, ואנחנו לא יכולים לגרום לזה, כי זה לא אנשים בכלל. האלגוריתם מחליט מה קורה, האלגוריתם מרוויח כסף, לא משנה מה. אנחנו נשים כסף על טיק טוק, ואנשים אחרים ישימו כסף, והרשתות החברתיות ישימו עלינו זין, כמו שהם שמו עד עכשיו. הם בכלל לא יודעים מה קורה. זה סוד ידוע לכולם. פייסבוק אין לה מושג, אנחנו בסטארט-אפ שלנו, ה-AI מתחיל להוציא תוצאות טובות, אין לנו מושג למה, אנחנו מאוד שמחים. המשקיעים שמחים, אנחנו עדיין לא יודעים למה זה קורה. ועד שלא נלמד לעבוד מול האלגוריתם, ולא מול כאילו אנשים שאנחנו רוצים לשדר להם את המסרים שלנו, עד שלא נעבור את הנבין ונעבור את זה, לא נוכל באמת לעשות השפעה. זה הנקודה אחת. וכמו שלמדתי ממשחקי מחשב, טעות אחת שאתה עושה, האויב לוקח את כל הקופה. אין פה משחק, זה לא 30-40 וזה, זה 99-1. ועכשיו בוא נדבר על LLM. אז כל הנושא של מודל שפה, וזה הפשטה, איזה מזל שאין פה פרופסורים ממרכז ה-AI, כי היו צולבים אותי, אבל בהפשטה. לוקחים דאטה, אומרים לכל פיסת דאטה מה הלייבל שלה, מה זה אומר, אחרי זה יש science, שזה הטריינינג, מזה נוצר מודל שפה, או stable diffusion, לא משנה מה, ואז המודל שפה מוציא, GenAI מוציא תוצרים, נותן לנו סיפורים, נותן לנו כל מיני דברים. וזה, כמובן שזה ישן כבר, מייקרוסופט חשפה צ'טבוט לטוויטר, ומה הם חשבו שיקרה בדיוק? באמת, טוויטר, אתה נכנס לטוויטר ואתה מגלה, זה בדיוק מה שהם קיבלו. ואותו דבר זה היה לפני, זה יותר חדש מכמה שבועות, מי ששמע על זה, גוגל אמרו, טוב, אנחנו נעשה מודל GenAI, שהוא יתקן את האנושות, ועשו טריינינג, ועשו לייבלינג והכל, ומה שקיבלו, אתה לא יכול להוציא כמעט, ניסיתי, נשיא אמריקאי לבן. או, את באמת, חיילים של מלחמת העולם הגרמנים, מלחמת העולם השנייה, חצייה מסיאטים וקושי, משהו נורא. אי אפשר לתקן את זה. הם, לא, הם הורידו את זה אחרי יום. הבעיה היא שהתהליך הזה הוא בחלקו אובסקיור. אנחנו לא יודעים למה, אבל עכשיו הם צריכים לחזור לדאטה המקורי ולאמן את זה מחדש, בלי הלייבלים ובלי התיקונים שהם עשו. אי אפשר להיכנס ולהגיד לו, תהיה יותר white power, כן, לא יודע בדיוק איך לתקן את מה שהם עשו. עכשיו אני אומר, בסוף הטריינינג דאטה קובע את הצורה שאתה רואה את העולם ואת התוצרים שאתה מסוגל להוציא. ואני חושב שזה נכון גם לאנשים. שזה קצת יותר קונטרוברסיאל, אני חושב שאנחנו לא יצורים כאלה תבונתיים וריזנינג. אני חושב שיש לנו טריינינג דאטה עם לייבלינג. גרואינג אפ או זה כל מה שקורה עד שאנחנו לומדים להשתמש בזה, וזה קובע את התפיסת עולם שלנו. כמה פעמים, אומר, שאתה מדבר עם מישהו מתרבות אחרת, אתה אומר, איך הוא בכלל יכול לחשוב ככה? אני לא מבין, אני חושב שזה טבוע בנו. אני חושב שהרבה מהאינטראקציות שלנו הן מבוססות LLM, הן פרובבליסטיות, זה התגובות וזה עובד. אגב, זה ממש תוצר ממיד ג'רני, כן? לא, דלי זה חרה, כן? אבל זה מה שהוא נתן לי. זה ממש נראה כמו מישהו שאני מכיר, אני מנסה כבר איזה שבוע, עשיתי את התמונה. זה ממש, אני חושב שהוא אח של אחד החברים שלי. לא הצלחתי להוציא American Progressive Woman שהיא לא multi-racial, לא הצלחתי. וגם לא הצלחתי להוציא שהן כולם יפות. תראו, מה זה? זה ישראלי וזה אמריקאי, אני לא מבין מה קורה פה. אגב, יותר גרוע מזה, ובדקתי את זה בשבעה מודלים שונים, אי אפשר להוציא religious Jew עם אף קטן. עכשיו תבינו, אי אפשר תקן את זה. זה הלייבל שהאנושות שמה על ג'וז. אף אחד לא יאמן את המודל מחדש להיפטר מהדבר הזה. אגב, תנסו את זה בבית, זה די מצחיק. אוקיי, עצוב ומצחיק, אבל זה... אז אני אומר, אם הטריינינג סט שלנו
קובע את התפיסה שלנו, אז זה כל המסרים שאנחנו נרכיב, כן, אנחנו מנסים להשפיע במדיות חברתיות, לא יעבדו, כי הצד השני לא מסוגל להבין את זה. הבעיה הנוספת, שכל הזמן אומרים ש-AI הוא לא חכם כמו humans, הוא לא חכם כמו ה-best humans שלנו, בסדר? Let's face it. הוא עובר את כל המבחנים של הבר האמריקאי, והוא עובר רופאים, וזה פשוט לא טוב כמו הטופ 1% של האנושות. אנחנו לא לבל של GPT-3 אפילו. רוב האינטראקציות שלי, אני מרגיש, אני מדבר עם, אוקיי, את מי אני יכול, אני לא רוצה להעליב אנשים, אבל האמת שאני אעשה את זה, אבל אתה מדבר עם שירות של פרטנר או משהו, אתה לא מדבר עם human, the best human ever. וזה, זה התוצרים, זה מה שאתה מקבל, בסדר? אתם רוצים להגיד לי, זה פשוט נורא. עכשיו, אתה אומר, אולי גם משהו יותר, אנשים יותר משכילים, עם יותר רקע והכל, מי שמכיר את הסיפור הזה, זה הסולם שכבר 200 שנה בכנסייה בירושלים אסור להזיז אותו, הם עדיין רבים למי מותר להזיז את הסולם. אף אחד לא, זה אנשים מתקדמים, לא מסוגלים להזיז, זה בעיות של האנושות. וזה מסגיר את הגיל, אנחנו כולנו עשינו טריינינג על דאטה סט מסוים. אני עדיין מתווכח עם אנשים שאומרים לי, לא, המבורגר של זה, זה המבורגר הכי טוב. לא משנה שיעשו המבורגרים יותר טובים, לא. אנחנו עשינו טריינינג, זה פשוט, אני מת על זה, שתקעו לו בפוטושופ את הסיגריה בפק הזה, ומשהו מטורף. אבל זה הטריינינג סט שלנו. קשה לנו לצאת, אפשר, אבל זה דורש, זה, פסיכולוגית זה דורש, יש מחקרים על זה, זה דורש מכה מאוד מאוד קשה. אז אני אומר, אחד, הטריינינג סט הוא שונה. שתיים, humans זה לא הדבר הכי, הכי חכם על פני כדור הארץ, ואנחנו חושבים שאם נעשה מבצעי תודעה ונסביר בכל מיני שקפים וכל מיני מומחים לאנשים אחרים שלא פגענו בבית חולים או שאנחנו צודקים, אנשים יבינו את זה ואז הם לא מבינים את זה ואנחנו אומרים, מה קורה פה, למה, בוא נשקיע יותר כסף בלעשות את זה. זה לא ממש יעבוד. כי בסוף, זה מה שאיי חשב שאמרתי לו, תעשה לי איי אמריקאי ואיי ערבי, והצחיק אותי שזה הזוי, זה הלוסיניישנס, אבל אני חושב שבאמת, כיצורים אנושיים, אנחנו מופרדים ברמת המודל שפה ותפיסת המציאות, מאנשים שלא גדלו בדיוק או קרוב לאותו דאטה סט שלנו. וזו הבעיה האמיתית שקשה להעביר אותה במבצעי תודעה. עכשיו אמרו לי, כאילו, דיברתי עם צ'אט ג'י-פי-טי, הוא אמר לי שההרצאה קצת מדכאת, אולי תסיים אותה במשהו יותר אפליפטינג, תן איזה משהו שאולי כן אפשר לעשות. אז היה לי שני רעיונות, אחד, וזה איציק ועוד כמה, וגם אופיר, איפה הוא דיבר, דיברו על זה, כן אפשר לאמן מודל שפה על היריב. זה דורש עבודה, זה לא פשוט, אני יודע מה זה לאמן מודל, אבל אפשר לאמן מודל שפה על היריב ולהשתמש בו כנגדו, או להבין יותר טוב את היריב. זה דוגמה, אגב, טוב, כאיש מודיעין וזה, אבל זה מה שזורקים בעזה, זה ממש השתפר. יש פה פסוקים מהקוראן, זה מדברים, אמרו לנו שנים, אמרו גם פה בחדר מזרחנים, שאנחנו לא מבינים אם יש לנו עסק. אנחנו לא מבינים מה הם אומרים, אנחנו לא מבינים מה הם מתכוונים, אנחנו לא מבינים מה הם עושים. אז היום זה משתפר, אבל זה ידני. אבל אפשר להשתמש, באמת אפשר לבנות מודלים שפה, ואפשר, תיאורטית, יש מחקרים של גוגל שאפשר להשתמש במודל שפה שמאומן על ידי היריב, לשנות דעה של מישהו אחר. אבל זה קצת זה, כאילו, אפשר לעשות את זה, פשוט לוקח, אבל זה כיוון אחר ממה שדיברו פה, זה לא עניין של זה, זה ממש. ואני עוד חושב שאי אפשר לעבוד במרחב שהוא נרחב בשיטות ישנות. אז קראתי זה, זה פשיטות ממוקדות. זה דברים שנשקלו פעם בישראל ואמרו שהם או זדוניים מדי, או לא חוקיים, או whatever. אני כן חושב שצריך לחזור לזה. יש אפשרות, ועשינו טסט של זה, אני לא אגיד מי, לקנות את כל הפרסומות של בן אדם ספציפי שרוצים להשפיע עליו, כולל כל בני המשפחה שלו וכל האזור שלו. זה עולה בערך $5,000 ליום. אני יכול להבטיח לכם שאחרי שבוע כזה, הבן אדם לא יוכל להיות באותה דעה. לא עשינו טסט על עצמי.
אבל אני אומר, יש כל מיני שיטות לעשות, כולל שיטות, צריך קצת להוריד אנשים. אני חושב שגילינו את זה בזמן האחרון. אנחנו being very nice about this all in the social media. That's not the way to talk. אנחנו לא נהיה נחמדים לאנשים ויהיו נחמדים אלינו חזרה. אז זה אמרתי רק שני כיוונים. Obviously, בעולם שכולו טוב, ובחוף תל אביב, לא הייתי צריך להגיד הרבה אגב, אמרתי חוף תל אביב, וזה מה שקיבלתי, זה ממש האור הזה וזה. זהו, אז זה מה שלי, אני מקווה שלא דיקטתי אתכם יותר מדי. תודה רבה.